איזה גשם יורד עלינו. איזה גשם יורד עלינו. לא מאמין לך. מה חמוד? איזה יופי. איזה יופי לירון. כל הכבוד. איזה גשם יורד עלינו. איזה גשם יורד עלינו. או, לוקח שמאלה. רירה? או, אני מקווה מאוד שזה קרפיון. דופק חזק. כן. כן, קרפיונה. כן. בוקר טוב. אוי. אין לי איך להרים אותו. בגלל שהוא נתפס, גם מהגוף, ניקח את הסיכון. וואי, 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 אכלתי אותה, רגע. נביא אותו מהחוט. בוא, חמוד שלי, בוא. איזה כיף. לך תקרא לאבא. יש. יש משקל? אה? מה אתה מרגיש? וואי. כל המרחק הזה? אל תעשה לי את זה. בואו שתבינו. לירון נכנס 250 מטר בדוק עם הסירה, סירת גומי. יש משקל? אתה מרגיש כוח? תתקדם קדימה בוא, שלא תכנס לשיחים. מה אתה אומר? כן, אז תתקדם קדימה. יכול להיות שהמשיכה הייתה כל כך איטית בגלל המרחק, אתה מבין? אנחנו היום משתמשים בסירת גומי לנסות להיכנס כמה שיותר רחוק לעומק. תיזהר על העץ. או, ניתן מלחמה, אה? תיזהר. תיזהר, הקרס על הפרצוף שלך. יש משקל? לאט לאט, תביא אותו ב...
הוא כבר קרוב, נכון? איזה יופי. ממש פה. לא, הוא נלחם? שלא יתקע לך רק. או, לוקח שמאלה. כן, לוקח שמאלה, יפה. איזה יופי, תיזהר. תתחיל לגלגל אותו, אל תילחם איתו. הוא לוקח שמאלה, יפה. או, איך הוא דופק, תראה. איך הוא דופק, יפה. איזה כיף. הוא פה קרוב, זה טוב. אין לי רשת עליי? תביא אותו. או, מה זה זה? קרפיון. קרפיון זה קרפיון. איזה יופי, איזה יופי. כן? נתת פייט. נתת פייט ללירון. יש. בוא. איזה יופי. יש, יש, יש התנגדות חזקה. חברים, החכה הזו 250 מטר בדוק נשלחה לעומק. לירון כבר קייצי. רק דיברתי. יש משקלוס? יש משקל, זה טוב. כן, גם תדע, גם קילו, קילו וחצי, במרחק כזה מעייף וגם עושה התנגדות. כל הכבוד לך. כן, כן, זה קרפיון. התנגדות של קילו וחצי. יש פייט? לא נלחם. שלחנו את החכה הזו, באמת, רחוק רחוק כמו שאומרים. ממוצע של להוציא דג, בין 2.5 ל-3 דקות למרחק של 200 מטר. נלחם? כאילו שהוא לא פה, כאילו אין דג. מה, השתחרר? נראה להשתחרר. השתחרר אתה חושב? השתחרר? לא. הנה הוא. מה זה כנראה הוא התעייף. הנה הוא בא אליך. כן. נלחם, אה? לא. יאללה, מה זה בסוף? קרפיונה? קרפיון קטן, תראה לי אותו. אבל קרפיון זה קרפיון. חמוד שלי אתה. או, נלחם חזק. אני מעל החוט שלך השני.
גדול. אני מעל החוט אבל. זה ללכת עכשיו אחורה, זה בעיה. הוא דופק חזק. הוא לוקח ימינה אליי, אבל לא משתולל. הוא התעייף נראה לי גם, כמוני. או, איך הוא דופק? וואי, שיפוצץ דף. נפל. רק שלא סבך לי את החוט. יו. קפיונה. נראה להשתחרר. לא, לא הוא דופק, בסדר. בסדר, הוא פה. לוקח ימינה, זה טוב לי. ממש ימינה. יו! זה בורי! אה? אוי, נתחל לי. תביא את הרשת. לא, הוא השתחרר. כן! יש משקל? כן? בגלל שזה רחוק, אנחנו חברים, השעה 12 רוח מערבית חזקה אלינו. בוא נראה מה יש לנו. איך לך? קרפיון. אללה, הלוואי בורי. איזה רוח בשניות, חברים. בשניות חוטפים את הרוח בראש.
איזה יופי. איך מזג האוויר משתנה, זה מדהים. בשניות. מפלטה לסערה. קרפיון? החוץ. וואו, וואו, איזה מרחק הבאת אותו. זו החכה שאנחנו שולחים אותה בין 250 ל-300 מטר. כל השפולה אנחנו מסיימים אותה. אבל אז עוד בורי יכול להיות, לא? אם הוא לוקח אותך ככה? קרפיון? למה ראית אותו? סמלון!